זה אמרי, מפקד סיירת פרס בפלגת 914, שאחראית על ביטחון הגבול הצפוני. ספר לנו איך אתה מרגיש בתפקיד. בשבילי לשרת בחיל הים זה מדהים. האווירה, הים, הבריזה, הגלים, הייחודיות של כל ספינה וספינה, צוללת, צטיל, דבורה, האווירה המשפחתית והנהדרת שקיימת בכל אחד מהם. בשבילי לשרת בחיל הים זו גאווה. אלן, זה מעיין, לוחמת דבורה 810, וזאת שחר, לוחמת בסנפיר. מעיין, ספר לנו קצת איך מרגיש לך בשירות. טוב, אז אני לוחם בדבורות, בדבורה 810. אני בעצם מגן על הגבול הימי של ישראל, על הגבול הצפוני. וזה שירות מאוד מעניין, הרבה בגלל הכימיה בין האנשים, שזה הרבה אנשים שסגורים בכלי די קטן, והנוף הוא מטורף, זה כל בוקר להתעורר ולראות את הנוף הכי יפה בעולם, שזה הים. אני לוחמת בחילת סנפיר, וזו יחידה מדהימה, מעורבת. אנחנו מפליגים על כלים קטנים שנקראים צרעות, ומגנים על הנמל ועל הגבול הצפוני. לשרת ביחידה זה לחוות כל היום את הים, לחזור רטובים, להיות יחד. כל הלוחמות והלוחמים לוקחים נטל שווה בכל משימה ובאמת נהנים ברמות. גאווה לשרת ביחידה הזאת.